אני רוצה הביתה עכשיו. חבר שלי לא קונה אותך הביתה. יש עוד הרבה? מה, הם לא נותנים לסעות? יום, לא נותנים לסעות פה. אבל אתמול הייתם שמאלניות, עכשיו פתאום זה? זה הפגנה שמאל, אני כמפגר. אני קודם כל, אני נגד ביבי, מה זה קשור שמאל ימין? אני נגד הקולומביאני. די כבר! רק שיתנו לי לצאת מפה ולחזור הביתה בשלום, אני מצטערת שעשיתי את זה. למה? ראית הפגנה מקרוב פעם אחת. כן, לא, אבל כשנראה לי, כמו שזה... אבל זה לא הפגנה של שמאלנים כביכול, זה הפגנה של ה... לא, אבל כאילו גם הרצח שלו גם היה כאילו משהו לא... את רואה את אמא שלך עושה הפגנה? אלה, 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 ביבי, אלה, פטר, אלה, אלה, אלה... אורית, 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 אורית,